אחד הדברים שאדם יכול לזכות בחיים שלו להצלחה גדולה זה לדעת להקשיב. לנו יש איזושהי מערכת בלימה כזאת שאנחנו לא אוהבים להקשיב, שמישהו מדבר ואנחנו חושבים שמה שהוא אומר אנחנו כבר יודעים ומכירים, או שאנחנו חושבים שהוא בא להאשים אותנו או בא להעיר לנו או להעיר את עינינו, כן, הגאווה שלנו לא כל כך נותנת לזה לקרות, כי מה הוא בא לחדש לי? למה מי הוא חושב את עצמו? מה הוא חכם יותר ממני? הוא יגיד לי מה לעשות? הוא יגיד לי חידוש? מה הוא יודע שאני לא יודע? החסימה הזאת של הגאווה לא נותנת לאדם לגדול. הגאה נשאר תקוע. ורמי הקומה גדועים, חתוך. הוא לא יכול להתעלות. הוא יודע הכל, הוא מבין הכל, אפשר להגיד לו כלום. שער אהבל כל החיים שלו. אבל אחד שענב, עד צנועים, חוכמה. אדם צנוע, אדם ענב, אצלו יש חוכמה. למה? הוא יכול להקשיב. הוא לא מחשיב את עצמו למשהו ש... וואו, איך אמרו לי, למה? תגיד. למה, מה אני נקי מטעויות? מה אני מלאך? כולנו טועים. כולנו טועים, כולנו בני אדם. יש בחיים שלנו מעלות ומורדות. בסדר. לא שאני צריך להסכים עם טעות. ודאי שאני צריך להתעלות מעל הטעות, אבל אני צריך להבין שאני אדם ואני יכול לטעות. ויכול להיות שאני חושב על משהו שהוא הכי נכון, וזה טעות, זה לא נכון. אז בא מישהו מאיר את עיניי, אני צריך לשק לו את הראש, להגיד לו, וואו, תודה רבה לך, בואי נה, אתה הערת את עיניי. הייתי חי בטעות. יש כאלה, מה אני כבר 30 שנה עושה ככה? יופי. אז 30 שנה טעית, לפחות אחרי 30 שנה יסתדר לך המוח. לא טוב? לפחות בהמשך תנהג נכון. אתם יודעים, היה אחד בבני ברק, הוא היה בן 70. 70! הוא קיבל תפילין מהודרות מאוד בבר מצווה שלו. הוא היה עם התפילין האלה עד גיל 70. הוא עשה להם בדיקה כמה וכמה וכמה פעמים במשך השנים. ואף פעם לא גילו שהתפילין שלו פסולות. זה לא סתם פסול של קרה במשך הזמן. זה היה פסול של מעיקרו, שבזמן שהסופר כתב זה כבר היה פסול, היה חסר אות. אתם יודעים, התגלה לו שהתפילין שלו פסולות בגיל 70. זאת אומרת, מגיל 13 עד עכשיו, התפילין שלו פסולות, הוא לא הניח תפילין. מה בן אדם צריך לעשות? יושבת על עצמה ולפקוט. אתם יודעים מה הוא עושה? הוא הזמין אולם, בעצמה מסיבה, והביא תפילין חדשות. והוא רקד בשמחה, אמרו לו, מה אתה, נורמלי, מה אתה עושה? מה אני אגיד לכם? אנשים חושבים, למה אני לא עצוב? מה זה ייתן לי העצבות? אני שמח שלפחות לא מתתי בלי תפילין. מעכשיו לפחות אני אתחיל להניח. חשיבה של אדם אמיתי. מה? תנסה מעכשיו להיות בסדר. תנסה מעכשיו להרים את עצמך. הערבים אומרים, עליפת מת. מה היה המת? מה זה מעניין אותי מאחורה? אל תבט לאחריך שלא תהיה נציב מלח. מסתובב אחורה, קדימה. מה עכשיו ניתן לעשות? לפעמים אני שואב בשלומי בית, כן וככה והיה ככה. אני אומר, חבר'ה, מה שהיה מת, זה כבר לא מעניין, לא רלוונטי. מה עכשיו? אנחנו מפנים לעתיד. מה את מוכנה לתת מעצמך, גברת? מה אתה מוכן לתת מעצמך? מה אתם מוכנים לעשות למען השלום, למען השלמות, למען החיבור ביניכם? מה אתם... היא עשתה והוא עשה. אתה עשית והיא עשתה. שתיכם אהבלים מדאורייתא ומדרבנן. מה אתה רוצה שאני אעשה? שתיכם משוגעים. הרי בשביל לרקוד אי אפשר אחד, צריך שניים. אז אתה טעית פה, התעדת שם. מה זה משנה? איפה הייתה הטעות? על זה אנחנו דנים. מי טעה יותר ומי טעה פחות, מי יותר רע ומי יותר... זה לא הדיון. באתם לפה כדי להתקדם. בואו נסתכל קדימה. מה מכאן למדנו? איך מכאן אני הולך קדימה? איך מכאן אני הולך לבנות חיים אחרים? ואני לומד מהטעויות שלי. רבותיי, אם יש טעות ולמדנו ממנה, היא הייתה שווה. הייתה שווה. למה למדתי משהו? אם הייתה טעות ונשארתי בטעות, זה היה ברכה לבטלה. הירידה, אני חייב לנצל אותה לעלייה. חייב. חייבים לנצל את הירידה בשביל העלייה. אתם יודעים, היום אנשים לא מבינים את זה הרבה. פעם היה מכוניות, אתם יודעים איזה מכוניות היה? היו מכוניות בעייתיות, כמעט כל יומיים במוסך.
מכוניות של פעם זה היה משהו פלא. כמעט כל יומיים במוסך. המנוע מתחמם, ולא מצליחים גם לעלות הרבה פעמים על בעיות. אז היה, רוב המכוניות היו על גיר רגיל, לא היה גיר אוטומט. והיה מצבים שמלא אנשים, האוטו לא היה מניע להם. אז איפה הם היו חונים את האוטו? בירידה. למה? שלפחות אחר כך הוא יתפוס את הירידה, וזה יהיה לצורך עלייה. יניע לו האוטו בדחיפה. אז הוא לא צריך אפילו שיתחפו אותו. מה הוא עושה? מוריד את האמבריקס, שם מינוך שני, לוחץ את הקלאץ', הוא עוזר. עוד הנוסע. השתבח שמו לעד. הנה ירידה לצורך עלייה. הוא הבין שאומנם אני בירידה, אבל זה הצורך של העלייה אחר כך. למה אחר כך אם תגיע לעלייה, אין לך סיכוי לעלות. אתם מבינים? אנחנו צריכים להבין, רבותיי, אם אני אנצל את הירידות שלי בשביל לעלות, עליתי על גל. וזה בכל תחומי החיים, תדעו לכם. הכשלת במבחן, אפילו לטסט באוטו, מבחן נהיגה. תנצל את הנפילה הזאת, איך... פה נכשלתי, פעם הבאה, אני רוצה לעבוד על זה שאני אהיה הרבה יותר עם ביטחון, הרבה יותר עם להסתכל לצדדים. הטסטר מסתכל עם הראש חזז, שכן אומרים כן, מסתכל עם העיניים. הטסטר לא רואה את העיניים שלך. הוא רוצה לראות שאתה עושה ככה. הוא רוצה לראות שאתה בן אדם עירני, שאתה יודע לקרוא תמונה, לקרוא שטח. הטסטר רוצה לראות שאתה מסתכל על המראות. יש אנשים, רבותיי, לא מסתכלים על מראות שהם נוסעים. הם לא מבינים כמה מסתכלים את עצמם ואת כל מי שמסובב אותם. הלו, לא שמו את המראות שיש להסתרק. צדר את הזקן. שמו לך מראות שתשים לב לשטח. יש רכב, בא, מגיע, לא מגיע. שים לב. יש כאלה, הווינקר שלהם, יש לו את אוטו 10 שנים, הווינקר נשאר חדש. בחיים לא לחצו עליו. אין מצב, הוא לא השתמש בו. ווינקר אצלם זה... מה זה, עושה משהו לאוטו, האוטו נוסע גם בלי זה. משוגע. יש שפה של נהגים, אני מדבר איתך. אח שלי, שים לב, אני פונה שמאלה. הלו, שים לב, אני פונה ימינה. אנחנו מדברים אחד עם השני, אני נותן ברקס, יש אורות ברקס, אומר לך, הלו, שים לב, אני עוצר. הנהג מאחוריך, עכשיו אין לך אורות ברקס. שכן אומרים, מה אכפת לי שאין לי אורות ברקס? מה, אני מסתכל אחורה? אבל, הוא יישא מאחוריך, הוא לא יודע שאתה לוחץ ברקס, הוא ייכנס בך. הוא רואה נדלק אורות, הוא מבין, אופה, הוא עוצר, גם הוא עוצר. אנחנו צריכים להבין, רבותיי, בעולם הזה יש שפה לכל דבר, לבעלי חיים. בין בני האדם יש שפה גם לפעמים שהיא לא בדיבור. היא שפה של קריאת גוף. אתה יכול לקרוא שפת גוף לפעמים? אתה קולט על בן אדם שנכנס, מה הוא רוצה? מה, אתה נביא? לא צריך להיות נביא, אני קולט עליך. מה, איפה הראש חזז? הבנתי שאתה מחפש סידור. אני קולט לך שנכנס לבית כנסת, אתה מחפש, אתה מחפש מקום לשבת. אני קולט, אתה מחפש מישהו. אתה שם להם. כי אכפת לך. אבל אנחנו צריכים להבין. מי שרוצה לדעת, יודע. מי שלא רוצה לדעת, לא יודע. הוא עושה את עצמו כי לא יודע, כי הוא לא רוצה לדעת. מי שיהיה פתוח, רבותיי, שיהיה לו ראש פתוח, ויסכים להקשיב לשני, יסכים להקשיב לשני, לאחר, לאותו אחד שהוא לא תמים דעים איתו, לאותו אחד שהוא מרגיש שכביכול יש לו איזושהי תחרות סמויה בינו לבינו, והוא בא להגיד לך איזה משהו. אתם יודעים כמה אנשים כאלה אני פגשתי, שאני יודע שמלכתחילה הוא בא לדבר איתי, הוא מכיר אותי והוא יודע שיש לי תלמידים ויש לי ישיבה ויש לי שיעורים ויש לי זה, הוא לא בדיוק בעניין. ואתה רואה שהוא מקנה, והוא בא ותופס אותך ונותן לך באמצע הדרך איזה חידושים, ואתה בדרך החידושים שלו מבין את ה... מה כואב לו, את העקיצות שלו. ואני עומד ומקשיב, אומר לו, כן, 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 חזק הוא ברוך. בואי נה, היה נפלא. תשמע, אמרת דברים נפלאים. או, מחכה שאני אתעצבן, ואני אפילו לא נותן לו את הצ'אנס הזה. אני אומר לו, תשמע, אמרת דברים יפים מאוד. הוא מסתכל עליי, והוא לא מבין, כאילו, בואי נה, ניסיתי להוציא ממנו משהו, ולא הלך לי. גם לא ילך לך, אני מודיע לך מראש, לא ילך לך. אני איתך לא יריב. ואתם יודעים כמה זה מרגיז את האנשים האלה, וזה קורה פעם אחר פעם, פעם, וזה לא הולך. וזה גם לא ילך. אני לא אתן לך את התענוג הזה, לריב איתי. אני אתן לך את התענוג הזה להוציא ממני איזה מילה שאני אפגע בך. סלה. אין לי עניין לריב איתך, ואין לי עניין, וזה לא ייתן לי כלום בחיים שלי. אתה מקנה. אני יכול רק לעשות תפילה שהקדוש ברוך הוא יעזור לך ויוציא אותך מהמחלה הזאת שנקרא קנאה, אבל אני מעבר לזה יותר מזה.
רבותי, אנחנו צריכים לדעת, לדעת להקשיב, זו מתנה. לדעת להקשיב לשני, לאחר, לבן הזוג, לבת הזוג, זה לא משנה מי, אישה תקשיב לבעלה. לפעמים הוא מנסה להגיד מילה, היא קוטעת אותו באמצע. היא חושבת שיודעת מה רוצה להגיד, יש את המילה האחרונה שאותה לא שמעת, ואותה מילה האחרונה שאתה לא שמעת, ואת זה היא רצתה להגיד, ואת זה הוא רצה להגיד, ולא נתת, ואם היית שומע, זה היה עוזר לך. זה היה עוזר בקשר, אבל אתה נותן לשני להרגיש שהוא לא מספיק חשוב. שהוא לא מספיק חשוב. ואתה פרשת שבוע שלנו, פרשת מתנות, מדברת על ערך הדיבור של האדם. לא יחל דברו. אל תעשה את הדיבור שלך חול. בן אדם, דיבור זה הדבר הכי גבוה שיש לאדם. ויהי האדם לנפש חיה, לרוח ממללה. מבדיל ביני לבין בעלי החיים, כוח הדיבור. בעלי החיים לא מדברים. אין להם שפה. יש להם את השפה שלהם, ודאי, אבל זה לא דיבור. יש להם מערכת כזאת שהקדוש ברוך הוא נתן ביניהם שהם מבינים האחד את השני, אבל אין שפה, אין דיבור. היה כבוד הרב שטוקי מדבר. קשקושים, טוקי מדבר. טוקי לא מדבר. טוקי הוא חקיין טוב. בגד טוב, שלום, אבא, אמא, סבתא, קונפלקס, בלבל את המוח. הוא חוזר על מילים, מה זה מדבר? מה שלומך? מצוין, לאן אתה הולך? אתה נוסע? מתי אתה חוזר? ראית פעם טוקי כזה? כן, בהקפאה. אין דברים, אני מבלבל את המוח, יש דברים כאלה. טוקי מדבר? טוקי מחכה. יפה. הוא חקיין טוב של קולות, הוא מצוין, הוא יכול לחכות לך. פעם שמעתי בחנות, זה פשוט לא להאמין. הייתי בחנות לחנות דגים, חנות של בעלי חיים, דגים, אתם יודעים, וטוקים. וואו, מי שזוכר פעם היה את הטלפון נוקי, היה לו מצלנות, מנגינה כזאת. אני לא מבין איפה המנגינה הזאת מגיעה. רוצה, הטוקי עשה את זה יותר יפה מהטלפון. אותו דבר, זה מטורף. סתכל עליו, ג'אקו מסתכל עליי, זה. מה, איפה באת אתה, איפה אתה מוציא את הצלילים האלה? מה, יש לו אורגן בגרון? שם נתן לו את זה. אבל זה לא דיבור. כוח דיבור יש באדם. אני יכול לדבר איתך, אתה מדבר איתי, אני שומע אותך, אני מקשיב לך, אתה מקשיב לי. אנחנו מגיעים להבנות. כל הקצרים שקורים בין בני אדם זה בגלל שלא מדברים. אתם יודעים כמה אנשים יש, רבותיי, שיושב לפה, להם פה רמה, אתם יודעים מה זה? יושב להם פה, מישהו הרגיז אותם. מישהו עשה פעולה לא נכונה. פעולה שפגעה בהם. אתם יודעים מה הוא עושה עם זה? הוא הולך עם זה. הוא יושן עם זה, הוא קם עם זה, והוא אוכל את הלב שלו, וכל פעם שהוא רואה את ההוא, הוא אומר לו בוקר טוב, ובלב הוא אומר, ימח שמך והלוואי היום. רבותיי, זה עובר על איסור דאורייתא שלא תשנא את אחיך מלבביך. אתה אומר חפץ חיים. אתה יודע למה אנשים מדברים לשון הרע? בגלל. שכשיש לו משהו על החבר שלו, הוא חייב ללכת אליו, הוכח תוכיח, תגיד לו, תשמע, עשית X, Y, Z, זה פגע בי, ואני ממש נפגעתי. דבר איתו! כשהוא ישמע, יכול להיות שהוא יענה לך, ויסביר את עצמו, ואז אתה תראה. אתה תתפדח, תגיד, בוא נה, לא חשבתי ככה, אני ממש מצטער, אתה צודק, לא עשית כלום. או, לחילופין, הוא יגיד, וואי, אתה צודק, אני מתנצל. אתם יודעים מה יקרה באותו רגע? ירד כל האוויר, ירד כל הלחץ, ירד כל הכסח שביניכם, מהיום אתה תראה אותו, אין לך עליו שום דבר, הכל יסתדר. וזה קורה גם בין בני זוג, אוהבים למשוך בתוך הלב דברים. מה, ככה היא עשתה? אלא לכי, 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 לכי לאימא שלך וכמה שיותר מהר, ואת ואימא שלך ביחד. לכי! אתה לא בסדר. את לא בסדר. יש כאלה אנשים שמגיעים לכיפאון. פשוט השני פגע, במקום ללכת אחרי זמן, כמובן, לא מוכיחים באותו רגע. הלו, X, Y, Z, זה לא מתאים. היה פה קטע שאני נפגעתי. השני ירגיש לא נוח עם עצמו, אני אתפייס והכל יהיה בסדר. לא. היא פתאום נכנסת לכיפאון והוא מדבר איתה. כן. לא. לא. אתה לא מבין מה קרה. ועכשיו הוא גם לא יודע מה. יכול להיות שהוא עשה איזה טעות במילה, אבל הוא לא שם לב. אתם יודעים, בן אדם. ואתה צריך לחפור אצל השני מה הוא רוצה ממני, ריבונו של עולם. מה היא רוצה מהחיים שלי? המזרובה הזאת מהבולה בדיוק כמו אמא שלה ועקפה אותה. והיא אותו דבר, הוא זרק מילה והוא זרקה מילה והוא מקפיד. רבותיי, זה חיים של משוגעים. תדעו לכם, זה כל החיים לחפור ולנסות רק לעשות בדיקת חמץ. איפה החמץ נמצא?
איפה טעיתי? תגיד לי. בוא, תספר לי. מה לא בסדר? מה לא בסדר? אם טעיתי, אני אשמח להתנצל. ואם אני אצליח להבהיר את דבריי ותראה שלא היה כלום, גם טוב. יכול להיות שסתם חשדת בקשרים, סתם דברים יצאו מהקשרם. אתם יודעים, רבותיי, רוב הריבים של בני אדם זה חוסר הבנות, שתדעו לכם. רוב הריבים חוסר הבנות. הוא לא הבין אותו, הוא לא הבין את התנועה שהוא עשה, הוא כבר פירש את התנועה הזאת כזלזול, בפרט, אתם יודעים, תמיד זה קורה? זה אנשים מבוגרים. פה שם צריך לשים מאוד מאוד לב. חז"ל אומרים, ונגד זקניו, כתוב בפסוק כבוד. זקן, תשימו לב, תמיד המבוגרים אוהבים כבוד. לא קיבלת אותו, הרגת אותו. הרגת אותו. וואו, יכול להיות כמו, וואו, כאילו הרגת אותו, הוא לא נרגע. שים לב. הלו? עצור. מבוגר לפניך. תתבונן. הוא שם לב לכל ניואנס הכי קטן. והם מקפידים לפעמים שנים, ואתה לא יודע אפילו על מה. אחרי שנים פתאום אתה שומע, הוא מספר לך אם כבר נפתח. אתה אומר, מה? אני זוכר את זה, מה עד כדי כך? כך הוא לוקח את זה. גם לאנשים מבוגרים אני מייעץ. יש לך בעיה? נפתח אותו. מפחדים לפתוח. כי מה הוא יגיד? מה הוא יכול כבר להגיד? הוא ינשח אותך? מה? מה, להשאיר שנאה? ודרך פתאום אנשים לא באים אחד לשמחה של השני, ולאט לאט מתרחקים יותר ויותר, וזה מעשה שטן, רבותיי, אנחנו נמצאים בימים האלה שהם אלה מלצרים, דעו לכם, זה המעשה שטן. הוא נותן לך לא לגשת, ולא לדבר, ולא לפתוח, ולא פתח. אתם יודעים, השבוע היו אצלי זוג, לשלום בית. הם באו להגיד לי שהם מתגרשים. ישבתי איתם, ונתתי להם לדבר. והם התחילו לעלות על טורים, ואנשים מתפלאים באמת למה אני עושה את זה. הוא צעק צעקות, התקרה עפה. הבחורים כבר שאלו אותי אחרי זה, הרב, הכל בסדר? כאילו, חשבנו שלא מרביצים לך. הוא צעק, עפה התקרה, והיא צעקה, וצרחות, ואתה, ואת. ואני יושב וצופה בהצגה, לא שילמתי שקל על ההצגה הזאת, בחינם. ואני נותן להם, נותן להם, נותן להם. כשהם סיימו, אמרתי להם, מעכשיו, שקט. פתאום נהייתי קשוח. לא תשמע לא אותך ולא אותה. עכשיו אני מדבר. טק, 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 טק. אמרתי להם, מה מעניין אותי מה היה? אתם רבתם על העבר, שאלו אותי למה נתת לכם לדבר? תוציאו את הכיתור, לא טוב שזה שר בפנים. הוצאתם? יופי. כל הזבל בחוץ, עכשיו נקי, עכשיו מתחילים מההתחלה. שמעתי, איפה את לא בסדר? איפה אתה לא בסדר? כולנו טועים, טעינו. נלמד מטעויות, הן שוות. עכשיו נעשה הלאה. בואו ניקח על עצמנו, כל אחד את מה שבאמת מפריע לשני, נתחיל לעשות. הם יצאו מחויכים, והם עושים את המטלות, ואני מדבר איתם כבר יומיים בטלפון לראות מה קורה, וברוך השם, עולים על דרך המלך. נותר להוציא. שיצא אש בתוך החדר, תוציאו קיטור. אבל אחרי שזה יצא, נרגעת, הוצאת, יאללה, נרגעת, שפכת מה שאני בך, יאללה, מעכשיו, קדימה. לדעת להקשיב, רבותיי, זה מתנה. יש אנשים לא יודעים מה פירוש המילה הקשבה. בעיות קשב וריגוז. קשב וריגוז, הם לא יודעים להקשיב, הם רק מתרגזים. אם היית מקשיב, לא היית מתרגז. אם היית מקשיבה, לא היית מתרגזת. אם הייתי יכול להטות אוזן לצרכיו של השני, הייתי יכול להטות אוזן למה שהשני עובר, כמה הוא קשה לו, כמה קשה לה, היה לי הרבה יותר קל. הבעיה שלנו, רבותיי, אתם יודעים, אם אנחנו לפעמים נשב ויראו לנו סרט על עצמנו, ונראה איך אנחנו מתייחסים לדברים, אנחנו נבכה כמו ילדים קטנים. אתה בוכה כי, אתה מבין, בוא הנה, אני ממש רע. אני לא שם לב שאני רע, אני ממש רע. אני לא מתנהג יפה. וזה קורה לכולנו, אנחנו לא שמים לב רק. זה לא עושים את זה באמת נרוע, עושים את זה מרגלים, כי הכל אצלנו הופך להיות אינסטינקטיבי. עונים באינסטינקט, מגיבים באינסטינקט, הכל אינסטינקט. חבר'ה, אנחנו לא כלבים ולא נחשים, נחש מגיב באינסטינקט. אנחנו לא חיות, אנחנו בני אדם. אתה מישהו שקיבל מתנה שקוראים לפה, רוח ממללה, אתה יכול לדבר.
אתה יכול להסביר את עצמך, את העמדה שלך. אתה יכול להגיד מה כואב לך. אתם יודעים מה הדבר, אחד הדברים שהכי מציקים בעולם? לראות את החוסר אונים של התינוק, שכואב לו ואתה לא יודע מה כואב לו. אתם יודעים מה זה משגע אותך? נעל אבוק, מה כואב לך? אבל מה כואב? הוא לא יודע להגיד. ואתה לא יודע, כואב לו האוזן, כואב לו האף, כואב לו הגרון, כואב לו ברגליים. לא יודע מה יש לו, אולי שריפה בין הרגליים מהטיטול. אני לא יודע מה יש לך, ספר לי! אין לי מי לדבר. זה מטריף. יש פעמים, רבותיי, הבעל מנסה. מה יש לך? אתה יודע, אתה יודע. מה אתה יודע? תגידי, היא לא יודעת לדבר. הוא לא יודע לדבר. למה? מה הבעיה שלנו לפתוח את הדבר הזה שקוראים לו פה? פה, בזוהר הקדוש, מלכות פה. כך כתבים בפתח אליהו. מלכות נמצאת בפה. מי זה מלך? פה. למלוך רבותיי זה בדיבור. זה לא במכות. מלך במשפט. יעמיד ארץ, משפט זה מילה. יש משפטים? משפט, מילה. אמירה. אמרתי? הוא אמר ויהי. נגמר. זה מלכות. מלכות זה לא להראות מקלות ולהראות כידונים ואני אכניס לך לכלא. לא! מלך זה אחד שממליכים אותו, עצם העובדה שאני כזה חשוב ואתה מחשיב אותי, המילה שלי בשבילך שווה מיליונים. אתם יודעים, פעם היה יהודי אחד. היה יהודי אחד שהוא היה היועץ של המלך, מלך גוי. וזה יועץ, אתם יודעים מה זה מוח של יהודי? מוח של גוי, זה מוח. זה ג'ילה. אתה רואה, חוכמה. כל העולם ידע מה זה החוכמה של היהודים. איפה שהיהודים היו מגיעים, תמיד הארץ הזאת הייתה מעשירה. הם חכמים, אין מה לעשות. אין רק עם חכם ונבון, הגוי הגדול הזה. זה עם ישראל. הוא היה נותן למלך עצות, המלך המשתגע. בואי נו, איזה רבועה יש להם אלה. זה מטורף. היה לו שר אחד, אהבל. אתה פותח את הראש שלו, אתה מוציא רסק, אתה פוחי עץ בפנים. שוגע לגמרי. מדבר שטויות, מתווכח. המלך קולה את כל העצות שלו, זה... והשר הזה, המהבול הזה, היה מקנה ביהודי. למה המלך כל כך מעריץ אותו ושומע את העצות שלו, ועליו המלך אפילו לא מסתכל. יום אחד הוא בא למלך הרב, היהודי הזה ככה, ויהודי הזה ככה. הוא תגיד, מה אתה מבלבל את המוח? אני מכיר אותו, הוא נאמן, בכל ביתי נאמן, הוא הכל טוב! לא! אדוני המלך, אני אומר לך, אני יותר חכם ממנו. המלך אומר לו, יותר חכם ממנו. לא שאתה לא יותר חכם ממנו, אתה בכלל לא חכם. אתה לא חכם. אתה בכלל, זה בכלל בדיחה להעמיד אותך לידו. אני אומר לך את האמת. אדוני המלך, תעשה לנו מבחן. אני אעשה לך מבחן, מה אני יודע שאתה אהבל? מה צריך לעשות מבחן שאתה אהבל? אני יודע שאתה אהבל. לא, תעשה לנו מבחן. טוב. המלך אמר, אני אעשה לך מבחן. אני לא אומר לך מתי ואתה תראה. היו יושבים אז ליד המלך, לא היה כיסאות כמו שלנו, שהיו יושבים עם המלך ישיבה, להתייעץ המלך עם השרים, היה, אתם יודעים, כזה כמו מדרגה שמחוברת לקיר מבטון, ועל זה יש שטיח, וזה כמו חצי גורן עגולה, וכל שר יודע איפה המקום שלו לשבת. היועץ הזה, היהודי, יושב בדיוק ליד היועץ של הגוי. המלך אמר, תשמע, קרא לסדרן, תראה, שם איפה שהיהודי יושב, תשים קרטון דק, ככה, דיקט קטן, מתחת איפה שהוא יושב, מתחת לשטיח. איפה שהגוי יושב, תשים לו בלוק, רוחת גובה. ונראה מה יהיה. הגוי בא יושב, כמו חמור, שלא רואה, לא יודע, לא שומע. בא יהודי, המלך רואה אותו עושה ככה. הרים את הראש, מוריד את הראש, הוא אומר, מה יש לך אתה? הוא אומר, אדומך, אני לא יודע. או שהתקרה ירדה, או שהרצפה עלתה. אני מרגיש גבוה. המלך שואל את הגוי האבל הזה, היועץ השני, מה אתה אומר? המלך, אמרתי לך, אין לו שכל. מה ירדה, עלתה, כל אותו דבר. הוא אומר לו, אהבל, קום, קום. הוא אומר, תראה, אתה יושב על בלוק, הוא אומר, לא קרה כלום. זה, תראה, זה גובה כבר הרגש. לך, אהבל, לך. טוב, אחרי כמה זמן בא למלך, נו תעשה עוד, אומר מה אתה? כל הזמן תעשה מבחינה, תכתוב שים למד בחוץ וזהו. מה זה כל רגע תעשה מבחינה, תעשה מבחינה. טוב, יאללה עוד פעם. אמר המלך ליהודי בוא הנה. קרא גם לגוי, אמר לו תשמע, אני שמעתי עליכם, אתם היהודים חכמים גדולים. זה הגוי, גם בבטן שלו מתכווצת. עוד פעם המלך אומר יהודים חכמים גדולים. שמעתי שאתם יכולים לקחת בן אדם עד למעיין ולא לתת לו לשתות. הוא אומר לו בטח.
אומר לו, טוב, אז תיקח את היועץ הזה איתך, נראה, תלך איתו עד למעיין, נראה שהוא לא ישתה. אומר לו, אתה שאני אעשה לו את זה. אני עדו. הוא אומר לו, אתה תראה שאני אשתה. אתה תראה שאתה לא תשתה. עלו על הסוס שתיהם, מגיע למעיין, יאללה! הוא בא לשתות, אומר לו, יודעים מה אתה שותה, אל תשתה. הוא אומר, למה? הוא אומר, יש לך עדים? אתה תגיד שתית, תגיד לא שתית. אז מה נעשה? הוא אומר, בוא נלך להביא עדים. חזר למלך, אומר לו, שתית? אומר לו, לא. באתי להביא עדים, אומר לו, לך, מלך. ככה זרק אותו לפח. פעם שלישית, עוד פעם, אדוני המלך. אמר לו, תשמע, אתה מתחיל לעזבן אותי. זה פעם האחרונה שאני שומע את הקול שלך. זה הניסיון האחרון. ואל תסף לדבר על הדבר הזה. ראית שאתה אבא לידו, לא? לך להביא עדים, השמיים לא ירדו, הארץ לא עלתה. אתה מעבול אתה. תראה איזה חכם. אומר עוד פעם אחת, אומר אותו. בעוד שבוע, המלך בא, כוס קריסטל, משהו יקר המציאות. משהו שעולה מלא כסף. אומר לגוי, בואי נע. כן, אדוני המלך. אתה רואה את הכוס הזאת? היא שווה 100,000 דולר. זה כוס נדירה ביופיה. קח אותה, שים אותה על הרצפה, תשבור אותה. הוא מסובב אותה והוא רואה, אתם יודעים, קריסטל, כל צבעי הקשת זז לו מול העיניים שלו. אדוני המלך, לא חבל, לא חבל על הכוס, תשבור אותה. באמת, אדוני המלך, כוס יפה, אולי המלך יוותר על הרעיון לשבור. אמר לו, טוב, תן לי את הכוס. יהודי, בוא הנה. כן, אדוני המלך. קח בבקשה את הכוס הזאת, שבור אותה. בטח. בוא לו, המלך, תגיד לי, למה שברת את הכוס? מה זאת אומרת, לא שברת את הכוס? אתה אמרת לי, אבל הכוס יקרה. אמר לו, יקרה? יש מחיר למילה של מלך? אתה מדבר איתי על יקרה? איזה מחיר יש למילה של מלך? אמר לו, המלך, לאהבל הזה, שמעת, אהבל. שמעת? זה חכם, אתה הולך תקבל תעודת אהבל מצטיין. לא סתם אהבל, אהבל מצטיין. מה אתה מקשקש לי בשכל? שמח מתייחסים למילה של מלך. מלך במשפט יעמיד ארץ. מילה. לא צריך יותר מזה. כשאנחנו נבין, רבותיי, ערכה של מילה מהו, העולם שלנו יראה אחרת. אתם יודעים מה זה מילה? אני אגיד לכם מה זה מילה. ב-10 מאמרות נברא כל הגלובוס הזה וכל הגלקסיות, וכל הכל, הכל נברא ב-10 מאמרות של הקדוש ברוך הוא. יאיור, יאי רקיע, כל מילה כזאת בראה מרחבים אינסופיים. אתה אומר לי, מה זה מילה? אתה יודע כמה כוח יש למילה? שומע, אנשים נשבעים. אנשים נשבעים. אני נשבע לך באמא שלי, כאילו יש לו אמא ספר. בילדים שלי, כאילו יש לו ילדים גם בחנות נעליים, הוא קונה ילדים. תגיד לי, מה אתה משוגע? מה אתה מוציא מהפה שלך? לאן אתה הולך? רבותיי, דעו לכם, לדעת להקשיב, לדעת שמילה יש לה ערך. אמא, כשהבעל אומר מילה, והאמא מפירה את המילה בפני הילדים, או שאבא אומר מילה לילד, אל תעשה, ואומר, אל תדאג, אתה יכול לעשות, אני פה. אפשר לקחת את הבית הזה במחילה מכבודכם, זרוק אותו לפח. בית זה לא הקירות. בית זה אבא ואמא. בית זה אבא ואמא. אמא אמרה מילה, אבא מגבה אותה, אבא אמר מילה, אמא מגבה אותו, זה בית. ברגע שאחד שבר את המילה של השני, קחו את הבית הזה, זרקו אותו לפח. זה בית שהילדים ידרכו להורים על המוח שלהם. אותה אמא שגיבתה את הילד שלה וחושבת שתקבל ממנו חסינות, היא לא יודעת שהילד הזה אותה הכי זלזל. אותו אבא ששבר את המילה, ידע לך שאתה תזולזל בעיני הבן שלך. שניים ביחד, ראש חץ, אבא ואמא יחד, אין אף אחד מערער את מעמדם, אף אחד לא זז, יש פה קבינט שקבע מילה, אף אחד לא זז ממנו. רבותיי, זה בית שהולך להיות תפארת. וזו צרה צרורה, דעו לכם, זה אחת הצרות שיש לנו בדור שלנו. שאנשים חושבים שמותר להגיד הכל ומתי שרוצים ואיך שרוצים, וזה ממש לא נכון. יש לך השגות, יש לך, הכל בסדר, בדלתיים סגורות. דבר. למה ככה? למה בצורה הזאת? אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, לדעת להקשיב ולדעת להכיל, לשמוע את השני, להקשיב לו. גם אני רוצה להגיד מילה, לדעת לבלום, שעכשיו זה לא הזמן. אפשר לומר, שאלה מתי. קחו דוגמה, חז"ל אומרים, אל תרצה את חברך בשעת כעסו. כמה אנחנו... אתה רואה את השני כועס ואתה רוצה לרצות אותו. זה לא הזמן.
יפה מאוד שאתה רוצה לרצות. עכשיו אתה רואה אותו כועס? תן לו להוציא את האוויר, תן לו. הקומקום רותח, הוא שם את היד. לא, מה לא? תסרף לך היד, מה לא? שוגע. לך מפה. תשאיר אותו להוציא את כל העדים. פעם שהיינו ילדים, היה קומקום שורק. זה מזכיר לי סיפור. בדיחה, פעם היה איזה מישהו, אשתו קנתה קומקום שורק. הוא בעצמו היה נכה. הוא היה נכה, פעם הוא עבר פסי רכבת, ברכבת העיפה אותו. הוא היה בטיפולים, ואל תשאלו, בית לוינשטיין, ושיקומים, 5 שנים. אז הוא בא הביתה, אשתו קנקה, קומקום שורק, הוא שומע, הלך, הביא מקל, בום, שבר אותו, מה אתה עושה? אמר לה, אלה, מי שקטנים צריך להרוג אותם. מאה שקטנים צריך להרוג אותם. מה זה עשה לי זה? הקומקום שורק, מסביר לך, הגיע רתיחה, יופי, תמתין. תמתין. אתה רואה את השני רותח? אל תיגע בו. אתה תיקווה. רבותיי, תדעו לכם, לדעת להמתין. לדעת להקשיב לשני. אתה לא מרצה אותו עכשיו, יש כאלה? אתה כועס? אתה יודע שכל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, אה? עוד מעט גם אני אעבור על הבא בתור, לא רק עבודה זרה, גם שפיכות דמים אם אתה תמשיך ככה. מה, בול אתה, זה הזמן עכשיו. עזוב אותו בשקט. רבותיי, אנחנו מתנהגים לפעמים כמו טיפשים. אל תרצה את חברך בשעה שמתו מוטל לפניו. אתה בא עכשיו לנחם אותו. מה קרה? זה לא דווקא מתו, זה חייב להיות מישהו שמת בר מינה. אתה רואה את החבר שלך מסכן, קנה האוטו, נכנס בקיר, נמעך לו כל האוטו. מה קורה, אחי? אין לו כוח לדבר איתך אפילו. עזוב אותו. כפרת עוונות. מזל שזה בפח. אני אומר לך, מזל. ברוך השם. הכל טוב. אתם יודעים, שנופלת כוס ונשברת, כולם צועקים מזל טוב, חוץ מאחד. מי? זה שהכוס שלו. מזל טוב! מזל טוב, נעל הבוק, נשבר לי כוס. מה מזל טוב? מה מזל טוב? לך מזל טוב, לי המזל נח, נשבר לי כוס. נשבר לי צלחת, מהסט של שבת. האישה הזאת מסכנה, מרגישה כמו אדם שמתו מוטל לפניו. עכשיו זה הזמן. עת לכל חפץ, אומר שלמה המלך, צריך לדעת לצאת למומנטים בזמן הנכון שלהם. אתה רואה שהבן אדם נמצא שם מצב רוח טוב? זה זמן אפשר לבקש. אתה רואה, תבואו בשיא הלחץ? אבא, אתה יכול להביא לי? כן, אני אבוא לך להביא לך. פום, כך. אתה עכשיו, רואה אותו כולו משוגע, בא נדבק לו בתוך המוח. תמתין! תן לזמן ללכת, תן לזמן להירגע, הכל יהיה טוב. למה אתה דוחק את השעה? כל הדוחק את השעה, שעה דוחקת אותו. נגמר. לדעת להקשיב זו מתנה. תדעו לכם. פרשת שבוע שלנו, יש את הסיפור של בני גד ובני ראובן. אתם יודעים רבותי איך האנשים האלה, אני כל כך פה פעם שנפנה, סתכל לפרשה הזאת, אני מתפעל עד לשמיים. איך האנשים האלה ידעו להקשיב. אתה יודע, פעמים שאתה, מההתחלה שהשני פונה אליך, הוא מאשים אותך באיזה משהו ואתה, ממש לא קשור לזה, הוא טעה, זה לא אני, הוא טעה בזהות. רבותיי, משה רבנו כביכול טועה בזהותם של בני גד ובני ראובן. הוא לא הבין את המניע שלהם ואת הכוונה שלהם. הם ביקשו להישאר, הם מצאו כל מיני עיירות בעבר הירדן, יעזר, נמרעל, עלה, כל המקומות האלה, רצו להישאר בעבר הירדן. משה רבנו הבין שכל עם ישראל יעברו את מעבר הירדן לארץ ישראל, והם רוצים להישאר פה, הם לא באים למלחמה. משה רבנו יוצא עליהם ברמות שאין דברים כאלה. אומר להם, האחיכם יצאו למלחמה ואתם תשבו פה, כה עשו אחיכם. הוא מספר להם על חטא המרגלים. ומה קרה בגללם? ועכשיו בגללכם גם יקרה ככה. ותדעו לכם, אתם תרבות אנשים חטאים. איזה מילים קשות מדבר איתם משה רבנו. והנה קמתם תחת עבודכם תרבות אנשים חטאים. לספוט עוד על חרון אף השם בישראל. וואי, איזה מילים! אבותיי בני גד ובני ראובן היו יכולים ברגע הראשון לעצור את משה, סליחה, לא הבנת אותם. והם מקשיבים עד הסוף, עם כל המילים הקשות. מה בסוף אומרים לו? מחילה, אדוננו משה, זו לא הייתה כוונתנו מעולם. אנחנו נעבור חלוצים. לא התכוונו שאנחנו
נשב פה וכולם ילחמו ואנחנו באנו למנוחה. אין דבר כזה. אנחנו אמנם נירש פה, גדרות צון נבנה לצוננו, לטפנו ולבקרנו, אנחנו נגרו פה, אבל כשיהיה מלחמה, אנחנו באים לארץ ישראל, ואנחנו נחלץ חושים לפני בני ישראל. נצא חלוצים, רבותיי, בני גד ובני ראובן היו הראשונים במלחמה. אנחנו נהיה, לא רק בנבוא, אנחנו נהיה ראשונים במלחמה. ואז משה רבינו אומר, או, אם כן תעשו, הכל בסדר. ובאמת תראו בספר יהושע, והחלוץ עובר לפניהם. אומר רש"י, מי זה החלוץ? בני גד ובני ראובן. גד? גד בא למלחמה? זה וחד לוחמים, בני גד ובני ראובן. והם יצאו חלוצים וגמרו את המלחמה, ורק אז חזרו באמת לעבר הירדן. והם מקשיבים למשה רבנו, למילים הכי חריפות שלו עד הסוף, והם לא עוצרים אותו. אתם מבינים מה זה נקרא להקשיב? לפעמים השני מטיח בך דברים, ואתה באמת לא עשית אותם, וזה מרתיח אותך. למה זה אמור להרתיח אותך אם לא עשית את זה? לא עשית. אז מה אתה מתעצבן? משהו שהוא לא אמת? תמתין, תן לו לסיים. ותעמיד אותו על טעותו, ותגיד לו, סליחה, אדוני, זה... דברים יצאו מקשרם, זה... סליחה, הוא התנצל. למה צריך לעשות מזה בלגן? אתם יודעים כמה צרות אנחנו יכולים לנוע לעצמנו בחיים, כמה שונאים אפשר להוריד מעלינו בחיים, כמה תככים, כמה... רבותיי, תדעו לכם, אדם שיש לו שונא אחד, בכל הגלובוס הזה זה יותר מדי. שונא אחד. שתיים? אוי ואבוי. חמש? עשר? שונא אחד זה יותר מדי. שונא אחד יכול להזיק לך. למה אני צריך שונאים ורב שלום בנייך? השלום של הבנייך, של תלמידי החכמים, הוא שלום אמת. הם יודעים להקשיב. מאיפה לומדים להקשיב? כשאתה לומד גמרא. כשאתה לומד גמרא עם חברותה, אתה לומד להקשיב. למה? התורה מרתיחה אותך. מה אומרת? היי צורבא דרבנן דרתח אורייתא דקמירת חלה. תלמיד חכם שאתה רואה אותו רותח בלימוד, מה הוא צועק? התורה מרתיחה אותך, התורה זה אש. אז מה? אז כן, לפעמים הוא אומר איזה פשט, והשני צריך להקשיב לו. ואתה מתחילה שומע שהפשט שהוא אומר זה לא עקום, זה עקום, זה עובד כוכבי ומזלות. זה בכלל לא בכיוון. החוכמה שלך היא להקשיב לו עד הסוף. להגיד לו, תשמע, שמעתי מה אמרת, עכשיו תקשיב מה אני אומר. מה אתה אומר? אם הוא בן אדם נורמלי ואמיתי, והוא לא בעל מידות מגונות, הוא יודע על הטעות שלו. אנחנו לפעמים לא יודעים להודות על טעויות. אתה קולט שטעית, אבל אתה עומד על הרגליים האחוריות, כי מה, אני אגיד שטעיתי? כן! טעיתי! לא בושה. אנחנו לא מלאכים. אנחנו לא מלאכים. כבר סיפרתי לכם על הרב שח, עליו השלום, יושב בשיעור, בן אדם בגיל 95, כל התורה פרוסה על כף ידו. שיעור כללי בישיבה, רבותיי, 1,000 בחורים בישיבת פונוביץ', ספרים עד פה. והרב מביא פשט, שהוא בנה אותו בעשר אצבעותיו מהלך מטורף. קושיות ותירוצים מהקצות החושן ורמב״ם וריף וריטווה. ווואו וואו וואו וואו, שיעור רבי שמואל רוזובסקי, והוא עושה שם מהלכים בשמיים. ילד בן 17 מרים את האצבע ושואל את הרב, מכילה הרב, כל המהלך שאמרת סותר רמב״ם בהלכות מלכים פרק זה וזה. ילד בן 17, הרב עוצר, חושב, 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 לא מדבר. יש הרמה של ספרים כזאת, כולם פתוחים, סוגר ספר, שם פה, סוגר ספר, שם פה. אף אחד לא מבין מה זה. שם את כל הספרים בהרמה ואומר להם, רבותיי, השאלה שהוא שאל, הפילה את כל המהלך שלי. כל מה שאמרתי לא נכון. מי יכול לעשות דבר כזה? בן אדם בן 95, למי יאמינו לך או לא? תחרטט את זה משהו. עזוב, נו, אתה לא הבנת את הרמב״ם בזה. אני אחר כך אדבר איתך. זה בעיה? לא בעיה. רבותיי, טעיתי. הגמרא מספרת על תנאים, על אמוראים. היו באים לבית המדרש יום למחרת אחרי שאמרו הלכה. רבותיי, דברים שאמרתי לכם, טעות הם בידי. הוא הלכה! טעיתי. מודים דרבנן היינו שבחיו. חכמים שיודעים להודות על הטעות שלהם, זה השבח הכי גדול שלהם. הדר הוא לכל חסידיו. הדר זה מלשון לחזור. אני חוזר בי, טעיתי. מה קרה? מה זה בושה לטעות? טעיתי. בושה לטעות ולהישאר בטעות. בושה לטעות ולא להודות בה. טעית? תגיד טעיתי.
ואתם לא יודעים כמה זה עוזר. אתם יודעים כמה זה יפה. אתם יודעים כמה זה מונע מריבות. אני עוד פעם מספר לכם, היה לי חבר, אני עד עכשיו, לא אשכח את השם שלו, גדלנו ביחד בשכונה, קורא לו בנימין סופר. איזה ילד. גאווה, אני אומר לכם, גאווה לראות כזה ילד עם כאלה מידות. היינו משחקים הרבה כדורסל בשכונה. אתם יודעים, בכדורסל הילדים רבים. רבים. אף אחד אף פעם לא רב איתו. אתם יודעים למה? תמיד אם הוא היה פתאום, אתם יודעים, יש פתאום קטע שאתה... פתאום בא לך לזרוק כדור לסל משום מקום, שאין לך סיכוי אפילו. או שלא מסרת למי שצריך למסור. הוא תמיד היה עושה ככה, איך שהוא עשה טעות? טעות שלי! שמעתם? טעות שלי! בחיים לא ראיתי מישהו שרב איתו. בחיים. הוא ידע מיד להגיד, טעיתי. אתם יודעים איזה כיף זה? אני מדבר איתכם, חבר'ה שהיו שם מסביב, כולם חילונים, זה לא קשור מה אתה. אבל אדם עמדה על טעותו, מה תגיד לו? אבל למה טעית? אין דבר, מה תגיד לו? מה? מה אתה עושה? טעיתי, מה זה שאני עושה? טעיתי! אני ראיתי אנשים מתווכחים עם שוטרים. השוטר הכי חם לקרוע אותו. ראיתי כאלה שאומרים לשוטר, אדוני השוטר, מה שתיתן לי, מגיע לי. וואלה, אני אומר לך את האמת, אני במקומך דופק לי דוח. טעיתי, עשיתי לא טוב. אני אומר לכם, השוטר הזה, גם אם יכתוב דוח, האצבע שלו רועדת. נה, בן אדם. אם הוא לא נאצי, יש כאלה נאצים, תעמוד לידו גם, הוא חוטב לך דוח, הוא ידביק לך אותו על הקבר. אין מה לעשות, זה כל כולו נולד רק להזיק. זה שוטר, זה שוטה, לא שוטר, משוגע. אבל אם יש לו קצת לב, סע, סע. סע, אח שלי, סע, הכל בסדר. אבל מה אתה רב איתו? מה אתה מראה לו? מה, יש לי הזדמנות לקרוא אחד שהוא רב איתי, בטח אני אקרא אותך. לא צריך לריב. לא צריך להשתגע. צריך לדעת לקבל דברים בצורה נכונה. ובאותו, אם אנחנו נהיה אנשים חושבים, אנשים מקשיבים, תקשיב עד הסוף, לפעמים ילד מדבר עם אבא שלו, הוא קוטע אותו באמצע, לא שמעת פרט אחד. מחר מוחרתיים אתה תצטער על זה. לא נתת לו להשלים משפט. אם היית שומע את המילה הזאת, היית קופץ באוויר. אבל אתה בטוח שכבר הבנת את הסוף. למה? למה לעצור? תן לו לדבר. תן לו להביע את עצמו. תן לו להתבטאות. רבותיי, ילד זה גם בן אדם. גם ילד זה בן אדם. אנשים חושבים שילד זה... בוא נע, ילד זה בן אדם. כמוני וכמוך. זקן זה בן אדם. אי, הוא הזדקן. יש לו עדיין אותם רגשות, אותו לב. הגוף שלו השתנה כי זה חוק פיזיקלי, מה לעשות, אבל זאת, זה גם, יש בפנים חיים. יש פה מישהו שעבר תלאות. מישהו שאתה חייב בכבודו מדאורייתא וגם לפי ההיגיון הבריא, הוא מעליך, תקשיב לו. יש פה ילד קטן, חסר אונים, שלא מבין את החיים, מנסה להביע דברים. והרבה פעמים אנשים שואלים למה ילד נחסם. כי פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, דיבר איתך, אתה אף פעם לא הקשבת לו. אחרי זה שקורה לילד חלילה משהו, למה הוא לא אמר לי? הוא אמר לך 70 פעם, הפעם לא הקשבת. אתה פעם לא היית שם בשבילו. אתם מבינים על מה אני מדבר? אני מדבר אתכם היום ממש בתורת הנפש. רבותיי, תבינו, אנחנו לפעמים לא מקשיבים אפילו לעצמנו. לעצמנו לא מקשיבים. הוא מדבר עם עצמו והוא רב עם עצמו. הוא רב עם עצמו, מה פתאום? עם עצמו הוא רב. השבוע... בברית של שיהיה בריא, הבן שלי רב שמואל, אז היה שם דנישמן, אז הוא סיפר סיפור, זה מתאים למה שאנחנו מדברים עכשיו. אומר איזה אחד מתקשר לרב, איזה קורדי, הוא אומר לה, אדוני הרב, אני לא יודע מה לעשות, אני בזמן האחרון מדבר עם עצמי. מה? גם אני. אומר לו הרב, גם אני. אומר לו הרב, כן, אבל אני גם מתווכח עם עצמי. אומר לו, גם אני. אומר לו הרב, אני שואל את עצמי שאלות. אומר לו, גם אני. אומר לו, אני גם עונה לעצמי תשובות. אומר לו, גם אני. אומר לו, הרב, אני מתייעץ עם עצמי. אומר לו, גם אני. אומר לו, הרב, אתה יודע מה ההבדל ביני ובינך? אתה מתייעץ עם רב, אני מתייעץ עם קורדי. אתם מבינים מה שקורה פה. אתם מבינים מה שהולך כאן. זה פשוט תורף. בואי נע, איפה אתה אוחז? תגיד לי אתה. עם מי אתה מדבר? אפילו עם עצמך אין לך זמן לשבת ולהתבונן, כי אתה מתכפר על עצמך. רבותיי, ידעו לכם, יש קטע שאדם צריך לשבת בעצמו לחשוב. את ההזדמנות הזאת הוא לא נותן לעצמו. לא נותן. הוא חוסם את עצמו מיד. אם בא...
יש אנשים נעולים, אתה יודע מה זה מנעול? אתה רואה רוטוויילר. אתה לא רואה פנים. הוא כל הזמן כועס, הוא כל הזמן עצבני, הוא כל הזמן יש... הלו, יש מחר עוד יום. יש חיים גם מעבר לדלת. יש חיים גם מעבר לסיטואציה הזאת של עכשיו שקרתה, לא נהפך העולם. אוקיי, קרה מה שקרה. או, נגמר העולם. אין יותר דברים שאפשר לראות את ה... את המילוי שלהם. אין יותר דברים שאפשר לראות, רבותיי, בתור אור, נקודת אור בחיים. אין. ככל מה שלא יהיה, תמיד יש איזו נקודה של אור. לא נעזוב לך אף אחד שום דבר. חכם, ראשי תיבות, חצי כוס מלאה. אני יודע להתבונן גם על מה שיש. לא רק מה שאין, מה כן יש. מה כן יש. אני רוצה לומר לכם, בשנה שעברה, כשקיבלתי תוצאה חיובית לקורונה, והייתי בבית, בפעם הראשונה שיצאתי לרחוב, אתם לא מאמינים, אני ירדתי למטה, אני לא מאמין שאני יוצא החוצה. אני לוקח את האוטו ואני נוסע כמו איזה ילד בן 16, איזה כיף, אני נוהג, יש גבי. אתם לא מאמינים. לא עשו לך כלום, אתה לא בכלא, לא כלום, אתה בבית שלך. תבינו מה זה, כולה כמה ימים, 14 יום. תסתכלו מה שזה. יש אנשים מסכנים בר מינן, חודשים בבית חולים, בטיפולים קשים. בוא הנה, אתה חי. הלו, אתה נושם, אתה רואה אדם עצוב, אתה רואה חרב עליו עולמו. אח שלי, יש אוויר. יש דברים טובים גם בדרך. אתה אוכל, אתה רואה בעיניים שלך. אתה שומע באוזניים צלילים. אתה יכול ללכת על הרגליים, אתה מבין על מה אני מדבר איתך? רוצה, אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? אתה יכול ללכת על הרגליים שלך. אתה לא משועבד, אתה לא עצור, אתה לא בכלא. אתה... ברוך השם! יש לנו בעיה, רבותיי. כשיש בעיה, אנחנו נכנסים לתוך הבעיה, וצוללים בתוכה ושוכחים שיש משהו טוב. הכל רע. מה נשמע? על הפנים. אולי תהיה קצת על הזקן, אולי? כל הזמן על הפנים. מה יש בפנים שלך כל כך הרבה? נאוצ'ק, כל הפרצוף שלך חרפש. תצא מהבוץ. למה? נכון! יש בעיות. את מכיר מישהו שאין לו בעיות? אני מכיר. בסגולה, מלא. נגמר להם הבעיות מזמן. הם נכנסים מתחת השיש ו... ושם ינוחו יגיעי כוח. מי שיספר לך שיש מישהו שיש לו שלווה בעולם הזה, ויהיה השיר הכי גדול. יש לו בעיות אחרות. פה הרוויח 12 מיליון דולר, שם הוא הפסיד 48 מיליון דולר. 48 מיליון דולר. אבל יש לך 800 מיליארד. אבל 48 מיליון. אתם יודעים, פעם היה איזה רב אחד, תראו כמה הוא היה חכם. סתכלו, סתכלו כמה אנחנו מעוותים. נכנס, היה לו, הוא חסך כל החיים שלו מלא כסף. הוא לקח את הכסף, וקנה חבילה של יעלומים. קנה חבילה של יעלומים ב-15 מיליון דולר. וזה כל ההון שלו. שם את זה בתוך גרב, והחביא את זה בבית. אם יש יראה את זה בגרב, פחד, בטח שיש בזה איזה, מי יודע איזה אקזמה יש בגרב הזאת. לא התקרבו לזה. יום אחד הוא בא הביתה, ורוחו טובה עליו, אוכל שותה. פתאום בא לו כזה... בוא נראה מה עם הגרב. הגרב הקדושה. הוא בודח את הארון, הוא מחפש את הגרב, אין גרב, ואין יעלומים, אין כלום. היו לו שודדים בבית, גנבו. הוא כמעט מת. נאבד לו כל הצבע בפרצוף. רץ לרב, סיפר לו, הרב, הוא בן 70. גם אם לך 15 מיליון דולר, אתה לא תגמור אותם. לא חסר לו כלום. יש לו כסף. זה היה רק בצד, אתה יודע. אמר לו הרב, אל תדאג, אל תדאג. אני מכיר את הגנבים. מכיר פה את כל הגנבים בעיר. אני אגיע אליהם ואני אחזיר לך את הגרב.
תחזיר את הגרב. אני הייתי קונה לו שארבע זוגות גרביים. רבותיי, הרב למחרת בא אליו, אומר לו, רק תגיד לי איזה צבע הייתה הגרב. הוא אמר לו צבע שחור, אמר לו איזה גרב, הלך, הביא הרב אותו גרב, שם בפנים ג'ולות, סגר, אמר לו, מצאתי את הגנבים, אני לא רוצה להגיד לך מי זה, שתוק. סידרתי את הכל כך, אבל אתן לך את זה בתנאי. אתה מבטיח לי שאתה לא פותח את הגרב הזאת לפחות 10 שנים. בסדר הרב, עליי, תודה רבה, אבסוד, הנה הגרב, הנה הגרב. מגיע הביתה, רבותיי, שם את הגרב בארון, 10 שנים הוא שכח ממנה. חי טוב, נשם, רקד, הכל בסדר. אחרי 10 שנים, הוא מאוד מאוד רוצה לראות את היהלומים שלו. סוף סוף הגיע היתר לשבועת הרב. פותח את הגרב והוא מוצא ג'ולה יפנית, ג'ולה, איך קוראים לזה, פרפרית, זולה נחשית. לא יודע, הרב, זה מסתלבט עליי, איפה היהלומים שלי? הוא בא לרב, מה עשית לי? אמר לו, מה עשיתי לך? בזכותי אתה חי. אם לא הייתי מביא לך את הגרב הזאת, אתה יודע, כבר היית מת מצער מזמן. אומר לו, תראה כמה זה שקר. הרי חיית 10 שנים וזה לא הפריע לך. זה עמד שמה. הרי גרב כבר קיבלה ריח של אקזמה. והכל בסדר. אז מה הבעיה שלך? פה. הבנת? פה בגולגולת יש בעיה. אין בעיה בגרב, אין בעיה בכלום. אתם מבינים על מה אני מדבר? שלמה המלך אומר, אל תצער צרת מחר, כי לא תדע מה ילד יום. אנשים מצטערים על מה שיהיה מחר. תגיד לי, עד שאתה מצטער על מחר, אתה כבר יודע מה יהיה מחר? מה אתה מצטער היום על מה שיהיה מחר? אתה לא יודע מה יהיה מחר. אמרתי לכם, פעם בא אליי מישהו אומר לי, הרב, אני לא יודע מה לעשות. אין פרנסה, אני לא יודע מה אני אוכל מחר. אמרתי לו, אתה יכול להתעודד, אולי תמות בעזרת השם, ולא תצטרך אוכל. אז אמר לי, הרב, אתה מה אתה אומר לי? אמרתי לו, אני אומר לך כלום. אמרתי לו, מי שמת לא צריך לאכול. אמרתי לו, אז מה? אתה תחיה? בעזרת השם בטח. אמרתי לו, מי הבטיח לך שתחיה? אם אתה כל כך מאמין בשם שאתה תחיה, למה אתה לא מאמין שייתן לך אוכל? בחיים הוא מאמין, אבל לחם כנראה של הקדוש ברוך הוא קצת יש בעיה עם המאפיות, מאפיות, מאפיות. הלו, אהבל! תגיד לי, מי מחיה אותך? מי יודע לך עכשיו לנשום אוויר? מה יעזור לך שאין לך אוויר באף ותקבל לחם? יביאו לך עכשיו לפה ויקחו לך את האוויר מהאף. סגרו לך את הצינור. מה שווה הלפה? אתה יכול לקבל כפה, לא לפה. לא יודע כלום. אז אתה מאמין שהשם ייתן עוד דקה אוויר? כל הנשמה תהלל יה, הללויה. מי שנותן יומו ייתן פרנסתו. אז מה אתה דואג? רבותיי, אם נדע להקשיב, אם נדע להתבונן, אם נדע ללכת בדרך נכונה בחיים, דעו לכם, נחסוך לעצמנו 99.999% מהצרות שלנו. כי כל הצרות מתחילות פה. פה. צרה, מלשון צר. אתה הצרת את האופקים שלך במוח. כשהמוח שלך יהיה משוחרר ורחב, אתם יודעים שאדם בצער, הוא מתכווץ. הקיבה מתכווצת לו, הוא לא יכול לאכול. הוא כולו מתכווץ. שימו לב, כשאדם שמח, הוא מתרחב. תראו אנשים בחתונות שמחים, עוד מעט אוכלים את המלצר. אותו עוד מעט לוקחים. הוא בא עם המגש, מה אתה בוחר? הוא אומר, תשאיר את המגש פה, הכל בסדר. מה בוחר? הבוחר בשירי זמרה, שים פה. מה בוחר? שים פה. אוכלים, שותים, אתה לא מבין, לאן הבטן שלהם מגיע? כנראה הבטן תורם בתחת השולחן, מגיע, ממשיכה, מתקדמת. הבטן מגיע חצי שעה שעה לפניו הביתה. אוכל, אין, כאילו אין מחר. הוא שמח. תראה בן אדם עצוב בר מינן, שלא יבוא ולא יהיה. בן אדם אבל שאבא שלו נפטר, יכול לאכול? הוא לא יכול לזוז. התכווץ הבן אדם, כווץ. צער, צער אופקים, הכל מתחיל במוח שלך. כאן הצערה מתחילה. הצערה, רבותיי, מבחוץ, היא לא צערה. אפשר להתמודד איתה, אפשר לעבור אותה, אפשר להסתדר איתה, הכל בסדר. לאלוקים פתרונים, אין דבר שאין לו פתרון בעולם הזה. אין דבר בעולם הזה שאין לו פתרון. צרות מתחילות מהשכל שלנו. האלוהים עשה את האדם ישר והם ביקשו חשבונות רבים. אתה חושב שאתה מנהל את העולם? פה נפלת. ברגע שחשבת שאתה מנהל את העולם, שאתה מביא פרנסה, איזה גל לגמרי, אתה מביא פרנסה, אתה מביא בריאות, מה אתה יכול להביא? מה אתה יכול להביא? תספר לי.
אנחנו לא יכולים להביא שום דבר. הכל זה הוא. רק הקדוש ברוך הוא נתן לך את, את, את ההרגשה הזאת שכאילו וואלה תעשה דברים ואני אראה לך כאילו זה אתה עושה. אבל הכל זה אני עושה. כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים, יש לנו כוח גדול. יש לנו הרבה עוצמה בכל אחד מאיתנו. יש לנו עוצמה גדולה של עזות לריב עם אנשים. צריך לדעת להשתמת בעזות לקדושה. לדעת לפעמים גם בעזות לבוא ולהגיד סליחה. טעיתי, טעות שלי. לדעת להשתמש בעזות ולהעיז פנים כלפי עצמנו. לי אין סבלנות, אני אלמד סבלנות. אני רוצה להקשיב למילים שלך עד הסוף, גם אם לכאורה הם לא מעניינות אותי. למה? כי לך זה עושה טוב שאני אקשיב לך. אתה רוצה שיקשיבו לך, נכון? כמה אנחנו נהנים שמקשיבים לנו? כמה זה פוגע שלא מקשיבים? נדבר עם מישהו ולא מקשיב לך, כמה זה פוגע? הוא מרגיש שהסמרטוט שלך, הוא לא מתייחס אליך בכלל. כמה זה כיף שהבן אדם מקשיב לך ומנענע בראש לאות הסכמה ואומר כן, כן, אני מבין. וואי, וואי, איך אני מבין את מה שאתה אומר. לתת לשני תחושה, מבינים אותך. אני מבין מה אתה עובר, אני יודע שזה קשה. אבל כאן אני יכול כבר להתחיל לדבר. זה לא סוף העולם, אפשר לעזור, אפשר לזול. פה כבר יש מישהו, הוא נהיה כלי קיבול. תראו לכם רבותיי, אם השני קולט שלא הבנת אותו, הוא לא מקשיב לך, הוא לא שומע אותך, הוא לא רואה אותך, הוא מזלזל בך, הוא מרגיש שאתה לא אוהב שלו. אין לכם מושג כמה הורים, אין להם שום ערוץ עם הידברות עם הבן שלהם. הילד הזה מחק את אבא שלו, הוא יודע שאבא שלו לא מקשיב לו. אבא שלו תמיד אומר, סתם, אתה מבלבל את המוח, אתה זה, הוא לא יקשיב לו. כשילד אומר, אבא שלו אומר לו, תשמע, אתה צודק, אני מבין אותך, ממש קשה לך. אתה ממש גיבור שאתה עומד בזה. כל הכבוד לך. אני אעזור לך. וואי, הוא מרגיש אבא. הוא מרגיש, בוא הנה, הוא פה בשבילי, הוא שומע אותי. אשתך צועקת, תצילו. מה אתה מצפה לעשות? להריב איתה. תקשיב, מה קשה לה? תזדהה איתה בצרה שלה. תבין אותה? תנסה להזדהות איתה, תנסה להבין, להגיד לה, אני מבין אותך, אני מבין את הקשיים שלך. בואי נתמודד יחד, אני אעזור לך. אתה לא תאמין. אותו דבר האישה לגבי בעלה. בעלך מרוסק, ממוטט, לא יודע מאיך הוא חוזר. תגידו, אני מבינה אותך, חזרת מהעבודה, וואי, בעלי, אתה מלאך. עם כל זה, אתה באת הביתה ואתה הלכת לקניות. כל הכבוד לך. וואו, אתה, זה מרים את האדם באוויר. וואי, מעריכים את מה שאני עושה. הערכה זה דבר עצום. והערכה לא יכולה לבוא לעולם אם לא יהיה מצב, רבותיי, של הקשבה בין אחד לשני. לא תבוא הערכה. אפשר לעשות הכל. אתה תעשה הכל, אבל חסר לך דבר אחד. הקשבה. הקשבה, שמיעה למצוקתו של השני. מה עובר עליך? משה רבנו ידע להקשיב לכל יהודי. אהרון הכהן ידע להקשיב לכל יהודי. בני גד ובני ראובן ידעו להקשיב למשה רבנו. הוא בא להוכיח אותם. חבר'ה, מישהו מוכיח אותנו? בואו נקשיב לו. גם אם הוא מוכיח לא יפה. גם אם הוא מוכיח לא יפה. בעיה שלו. אני לפחות ארוויח את התוכחה. אם הוא באמת מדבר בצדק, אני אתקן. יש כאלה אומרים ככה, הוא אמר לי, דווקא אני אעשה. שמעתם? אחד בא צעק לך באמצע הדרך, תגיד לי, אתה נורמלי? מה אתה עושה? השתגעת לגמרי. אני פעם ראיתי דבר כזה. בן אדם נסע, הילדים שלו יושבים מאחורה בלי חגורה, הוא נוסע עם הדלת פתוחה, אתם מאמינים לי? דלת פתוחה לרווחה, והוא נוסע. אני אומר לכם, סיבוב קטן, הילדים שלו עפים. צפצפתי לו עד שהוא קלט והוא סגר את הדלת. אני שואל אתכם שאלה, אחד בא, תגיד לי, אתה מטורף, הילדים שלך מאחורה, אתה תסגור את הדלת, וואלה, הצבנת אותי, דווקא אני אסיים דלת פתוחה, אני ממשיך. זה מטורף, זה משוגע. מה אכפת לך, מה הוא אמר, מי אמר? היה פה מישהו, הייתה פה התראה, הילדים שלך בסכנה, דלת פתוחה. תטפל בבעיה, מה זה משנה מי אמר? שלמה המלך אומר, קבל את האמת ממי שאמרה. זה הייתה אמת? מה זה משנה מי אמר? לא, לא, הוא אמר לי, יש לו שפם גדול. מה קשור השפם שלו לשטות שעשית? לא, לא, הוא לא מצא חן בעיני, הוא דוס. תגיד לי, מה אתה מתחתן איתו? הוא בא אמר לך אמירה אמיתית, תקבל אותה. לא אמיתית, אל תקבל. אתה שומע שדברים אמת, למה? רבותיי, אנחנו מתקרבים לתשעה באב. בתשעה באב חרב על שנאת חינם, ושנאת חינם, רבותיי, מתחילה מחינם, תזכרו תמיד, כל שנאה מתחילה מחינם. ממשהו של חוסר הבנה. חינם, כל השנאות שאתם רואים זה חינם.
יש חוסר הבנה בין בני אדם, זה חינם. אם היה אחד מקשיב, אומר הרב אלישיב עליו השלום, שהיום הייתה הפטירה שלו, של הענק הזה, גדול ונורא היה, קדוש, איש, עבד השם, תלמיד חכם עצום, מתמיד עצום. אמר הרב אלישיב עליו השלום, טובים השניים מן האחד, מה זה? אומר הרב, תראה, אם טובים השניים, אתה רואה שניים שהם טובים? זה מן האחד, זה בגלל שיש שם אחד טוב. יש שם אחד שיודע להקשיב. אפילו שהשני לא טוב. אחד יודע להקשיב. אותו אחד יודע לשמוע, אותו אחד יודע לרצות, יודע לפייס, יודע לקבל תוכך. טובים השניים מן האחד. שיהיה אחד טוב רבותיי, הכל יהיה בסדר. נתפלל יחד לקדוש ברוך הוא שיזכה אותנו. לעלות מעלה מעלה, בתורה ויראת שמיים טהורה. במידות, בדרך ארץ, בהקשבה, בסבלנות, בסובלנות. שנזכה בעזרת השם לגאולה שלמה, מהרה בימינו, אמן ואמן, חזקו ואימצו.